שלישי! די ליום שלישי! כל יום שלישי זה ממש די קרב פה. את החזקים תופסים ראשונים, כמעט ואף אחד לא שורד. אני התגלגלתי מתוך שקית והצלחתי לחזור, אבל זה רק עניין של זמן. נכון רחמים? די ליום שלישי! די ליום שלישי! יאללה חבר'ה, בכוח! זה לא יכול להימשך ככה! מנסים לבנות קהילה וכל רגע מאבדים מישהו. כל רגע ירקות חדשים. מאמי, איפה את? יאללה, בואי, נשארו מעט, אבל יש עוד כמה טובים. יאללה. הכי חשוב החינוך, אחי. אבל אין פה קביעות, אין פה מסגרת. איך אפשר ככה לחנך? הילדים פה כתבו שיר על הרגשות שלהם. בבקשה, ילדים. החיים אצל גלסנר לא פשוטים. כל יום אנחנו מתחלפים. תנו להגיע לשיבה טובה. או לפחות להשחיר טיפה. המחירים זולים. יותר מדי. מה עם הכבוד שלנו? כתוב פה 2.80. מה? אני נראית לכם סחורה של 2.80? מה זה שוק פה? בוחרים אותנו אחד, אבל הכל עבודה בעיניים. זה רק תחנת מעבר, מהחנות לתנור. עליי לא יעבדו, חושבים כתבו אותי אתמול? משה, באמת כתבו אותך אתמול. האמת שאני מרגיש לפעמים כל כך תלוש. התחושה היא בקושי אפשר להשלים משפט. ומחר הכל מתחיל שוב. ככה כל יום. לא רק אצלנו בפירות והירקות. הבשר, השתייה, הכל. ככה זה אצל גלסנר. שמישהו יעצור אותם. הוא יגדול בשקט ואז